שלום, קוראים לי אסתר גפנר, אני נשואה, אימא לילדה בת 3. לפני כמה חודשים סבלתי מכאבים נוראיים. עשיתי את כל הבדיקות האפשריות, דחופים והכל, ולא מצאו את הבעיה. עד שבסוף עשו לי ניתוח של אבנים בכיס המרה, ואחרי הניתוח פשוט קרסתי מהרגליים. עכשיו אני בבית לוינשטיין, בשיקום. הרופאים לא יודעים כמה זמן זה ייקח. המצב הכלכלי בבית לא טוב. בעלי איתי כבר תקופה של כמה חודשים. אני מתגעגעת לילדה שלי. אני פונה אליכם, בבקשה תעזרו לי שהמשפחה שלי לא תקרוס. בבקשה תעזרו לי. זה לא פשוט להיות מהצד המקבל. אני מאחלת לכם שתמיד תהיו מהצד הנותן, שיהיה לכם אושר, שמחה, בריאות, הצלחה. תודה רבה.